היי ונעים מאוד, אנחנו הרמוני קליניקל סנטר, מרכז מקצועי לשירותי אופטיקה ואופטומטריה בירושלים. בחנות האופטיקה שלנו תמצאו אאוטלט למשקפי ראייה ושמש של מותגי האופנה הגדולים והיפים בעולם, וכן עדשות מגע, מולטיפוקל ועוד. בנוסף במרכז, קליניקה לאופטומטריה, בדיקות ראייה, אבחון וטיפול במיקוד ראייה. הייחודיות של הרמוני קליניקל סנטר נובעת מהשילוב בין מומחיות באופטיקה ובאופטומטריה, מבחר יפהפה של מסגרות ומותגים, והגישה ההוליסטית שלנו לבריאות המשפחה והילד. הצוות המוסמך שלנו יספק פתרונות בהתאמה אישית לבריאות ראייה מצוינת לכל המשפחה. מוזמנים. היי ונעים מאוד, אנחנו הרמוני קליניקל סנטר, מרכז מקצועי לשירותי אופטיקה ואופטומטריה בירושלים. בחנות האופטיקה שלנו תמצאו אאוטלט למשקפי ראייה ושמש של מותגי האופנה הגדולים והיפים בעולם, וכן עדשות מגע, מולטיפוקל ועוד. בנוסף במרכז, קליניקה לאופטומטריה, בדיקות ראייה, אבחון וטיפול במיקוד ראייה. הייחודיות של הרמוני קליניקל סנטר נובעת מהשילוב בין מומחיות באופטיקה ובאופטומטריה, מבחר יפהפה של מסגרות ומותגים, והגישה ההוליסטית שלנו לבריאות המשפחה והילד. הצוות המוסמך שלנו יספק פתרונות בהתאמה אישית לבריאות ראייה מצוינת לכל המשפחה. מוזמנים.